זהו. מה? אפשר לשאול שאלה בשמחה רבה. אני הבנתי ש... דודו. הבנתי שחתמת, תגידי לי אם זה שמוע או לא, עם הדתיים, יש לך הרבה מהקהילה הדתית הגאה אצלך, ושאת בעצם הבטחת להם את תיק התרבות ומשהו עם הבנייה. זה נכון, נכון. אכן הבטחתי לאדם חובש כיפה את תיק התרבות. לא, אז אני אומר, אם זה לא אני רגוע, השאלה אם זה מהפרג הקיצוני יותר, ואז עוד מעט כואב לנו בתקלות במידה, ואיפה זה שם אותנו ואת האנשים שתומכים בך מהקהילה הגאה? לא יפגע בכם ולו במילימטר, זו הבטחה שלי באופן אישי, בכלל לא מדובר על הנושאים האלה, התרבות באמת בידיים של מרצ. אנחנו יודעים, אני רוצה להגיד שאנחנו חתמנו על הסכמים גם עם השמאל, גם עם הימין, עם מרץ, אתמול הצטרפו גם ישראל ביתנו, אנחנו מאמינים שיצטרפו עוד בקרוב, כמובן שגם הדתיים, גם החילונים, המטרה שלי זה לשקף ולייצג את כל תושבי חיפה, על כל הפלגים ועל כל המגזרים שלהם ומכל קצוות הקשת הפוליטית, כי כך צריך להיות. זאת עיר מגוונת, עיר מיוחדת, מאוד רגישה, מאוד עדינה, לכולם צריך להיות ייצוג, אף אחד לא על חשבון השני. וזו הבטחה שלי במיליון אחוז. Thank you.